שלושת החמורים הקטנים. ביום שטוף שמש בשדה שקט, 3 חמורים קטנים משחקים בעליצות, כל אחד עם כישרון מיוחד. תפגשו את דילי החקרן, דובי האמיץ ודייזי החכמה. יחד הם קופצים, צוחקים ומגלים את קסמי היום היפה. בכל פינה בשדה השקט מסתתרת הרפתקה קטנה. דילי מוביל את הדרך בחקר האבנים והפרחים, ודובי מתנסה בהרפתקאות אמיצות השנבות של הטבע. דייזי, עם שכלה החריף, מוצאת פתרונות לבעיות ומלמדת את חבריה שאור חשוב. דרך המשחק והגילויים, החמורים הקטנים לומדים ערכים חשובים, סקרנות, אומץ וחוכמה. כל יום בשדה הוא הזדמנות ללמוד עוד על העולם והחברות שיוצרת רגעים בלתי נשכחים. סיפורם מזמין אותנו להעריך את חשיבות החברות ולחקור את הסובב אותנו. בואו להצטרף להרפתקאות של דילי, דובי ודייזי. חוו איתם רגעים מהנים והכירו חברים חדשים. הרפתקה חלומית מחכה לכם. חקרו את העולם שלכם, הביטו סביב ותגלו שגם קרוב לבית, היום יכול להיות מרתק לא פחות. שחקו ולמדו, היום הוא שלכם.